תודה רבה. אנחנו נצטרך קצת ללחוץ על לוחות הזמנים. לא הייתי מוטרד אם זה היה לחשבון זה שאנחנו גולשים לכנס הבא, למושב הבא, אבל אנחנו גולשים על ארוחת צהריים, וזה כבר קצת יותר מסובך. אנחנו עכשיו עוברים לשלוש הרצאות שהן, אני קורא לזה הרצאות מהשטח, של נציגים, אנשים שמכירים את העולם הזה מבפנים, מתוך פעילות בחברות במרכזי מו"פ. הרצאה הראשונה היא הרצאה של פרופסור יוסי מתיאס, מתמטיקאי, מדען מחשב, פרופסור באוניברסיטת תל אביב, סגן נשיא בגוגל העולמי ומנהל מרכזי המו"פ של גוגל בישראל. יוסי, בבקשה. טוב, תודה על ההזמנה ותודה לכולכם שהגעתם. אז חשבתי לדבר, קודם כל לספר מה אנחנו עושים פה בארץ ולתת איזה פרספקטיבה לגבי הנושא של הסשן הזה, שזה בעצם עתיד ההייטק הישראלי. אז כששואלים אותי מה אתם עושים בארץ, התשובה שלי בדרך כלל הקצרה היא we build stuff. אנחנו בעצם בונים מוצרים וטכנולוגיות שהם גלובליים, שמשתמשים בהם אנשים בכל העולם. החלק הפן בכל העניין הזה שבונים דברים לגמרי חדשים, שהמשתמשים שלהם זה מיליונים עד ביליוני אנשים כל יום, בדברים שהם שימושיים, אני מקווה שכולכם משתמשים בחלקם. קצת היסטוריה באמת, אנחנו למעשה עושים את זה כבר 10 שנים, ציינו שלשום את התחלה של ציון של 10 שנים פעילות בארץ, כשהתחילה לגמרי מאפס, אני הצטרפתי לגוגל כדי להקים מרכז מתוך מנדט של להחליט על מה אנחנו עובדים, והיום אנחנו למעלה מ-500 מהנדסים בחיפה ותל אביב, שעובדים על טכנולוגיות שונות. באופן בולט יש לנו את קבוצה שהיא אחת הקבוצות הגדולות בעולם מחוץ לקליפורניה שעוסקת בתחום החיפוש, כולל דברים שמי שמחפש מקבל השלמות אוטומטיות או מחפש ספורט ומזג אוויר ודברים אחרים, משתמש בעצם ברוב המקרים בטכנולוגיות שפותחו בארץ, ועוד ועוד מוצרים אחרים שלא ארחיב עליהם. גם קבוצה שעוסקת בתחום של חישוב ענן, שזה אחד התחומים הגדלים במגזר הטכנולוגי וכדומה. ועוד ועוד. אני רוצה להתייחס אולי לשאלה, כשחשבתי מה בעצם מאפיין את ההייטק ומהם הנקודות החשובות המשמעותיות שצריך לתת להם את הדעת, אז קודם כל הייתי מתחיל מ4 נקודות שמאפיינות, שאני חושב שברורות לרוב האנשים, אבל לא כולם רואים אותם באותה צורה. אז קודם כל, אמירה אחת שאני מניח שהיא לא קונטרוברסיאלית, חדשנות היא קריטית. זה לא nice to have. חדשנות זה היום הפך להיות נושא שהוא קריטי לכל חברה טכנולוגית באשר היא. והסיבה היא די פשוטה. הקצב של השינוי הטכנולוגי, של השינוי של המוצרים, הוא כזה שהוא הולך וגדל. מוצרים וטכנולוגיות שאנחנו מפתחים היום, בעוד שנים ספורות כבר יהיו לא רלוונטיים. הם יהיו בסיס לדברים אחרים, אבל אם נסתכל על מה היו הדברים שהשתמשנו בהם לפני 5 שנים, לפני 10 שנים, לפעמים לפני 2 שנים, הם עוברים שינוי מאוד מאוד גדל. והקצב של השינוי הזה הולך וגדל. מה שאומר שחברה שלא מחדשת, שלא מתקדמת, שלא כל הזמן ממציאה את עצמה, או משפרת את המוצרים, או ממציאה את הטכנולוגיות החדשות, חברות כאלה, אנחנו יודעים היום שבתי הקברות מלאים בחברות שעד לפני כמה שנים היו גולת הכותרת של התעשייה שלהם. זה העתיד פחות או יותר של חברות שלא מחדשות. כמובן בכל תעשייה יש קצב אחר שנדרש. בעולם של האינטרנט אנחנו נמצאים במקום שהוא מאוד מהיר כמובן. אז זו אמירה אחת שאני חושב שהיא לא קונטרוברסיאלית בכלל. הנושא השני, אני אתייחס לידע, כי המילה ידע מוזכרת כמה פעמים, היא גם מוזכרה בהרצאה הקודמת, ואני רוצה להציע הסתכלות טיפה אחרת על מה ההגדרה של ידע לצורך העניין. כי לעתים קרובות חושבים, מתייחסים למילה ידע ולמילה למשל של פטנטים באופן שהוא interchangeable. אז אני רוצה לטעון שידע האמיתי, לפחות בעולם של התוכנה והאינטרנט, העולם שבו גוגל קיימת והרבה חברות טובות אחרות, הוא הידע, החלק העיקרי של הידע הוא בכלל לא הפטנטים, הוא אפילו לא המוצרים. הידע למעשה זה האנשים. למה הכוונה? כמובן, חברות שמייצרות מוצרים, מייצרות טכנולוגיות, זה מה שמניע את הכלכלה שלהם, זה מה שמניע את הביזנס שלהם, זה כמובן התוצר של העבודה שאנשים עושים. אבל אם אנחנו מסתכלים מבחינת ה-longer term investment, על התוצר של מה שקורה כשאנחנו בעצם בונים צוותים ומפתחים מוצרים, החלק הכי חשוב למעשה זה אותם אנשים שנמצאים בתעשיות האלה.
ואפשר לראות את זה מכמה כיוונים. קודם כל, כאשר למשל חברה רוכשת סטארט-אפ, היא בעצם בדרך כלל לא רוכשת ממש את המוצר, היא רוכשת את הצוות עם המוצר. והצוות הזה בדרך כלל, למי שיסתכל על הדינמיקה של חברות שעשו מהלכים כאלה, הוא כזה שתוך שנתיים שלוש הרבה פעמים המוצרים שלהם השתנו באופן די ניכר. הוזכר כאן נושא הזה של העברה של אנשים מחברות בין חברות ומחברות גדולות לקטנות ולהפך והכל. הרבה פעמים המעבר הזה מעביר ידע של אנשים, הוא מעביר את הסקילס שמאפשרים לאותם אנשים שעברו איזה בית ספר בחברה אחת או אחרת, ללכת ולהקים את הסטארט-אפ שלהם או להצטרף לסטארט-אפ אחר או להצטרף לחברה אחרת, ובפועל הם מעבירים את היכולת שהם פיתחו אותה. וכשאנחנו מסתכלים על טווח יותר ארוך מאשר שנה, בטווח של שנים, הידע למעשה זה האנשים. וזה דבר שאני חושב שהוא קריטי וחשוב, ואיכשהו נמצא בסאבטקסט של כל מה שאנחנו מדברים עליו, על למה ההייטק הישראלי מצליח. זה הכל בגלל האנשים, וזה מתחיל עם האנשים. אז זו נקודה שאני חושב שהיא סופר קריטית, וזה גם מכוון את העניין, למה בעצם אנחנו מצליחים? כי יש לנו את הבסיס של הטלנט, של אנשים שעוברים את מערכת החינוך הטובה, את הבסיס האקדמי הטוב, ורוכשים את הניסיון שלהם לפעמים גם בצבא, או בתעשייה, ולעיתים קרובות גם יוצאים החוצה. אני אגב חושב שאנשים שהולכים ומעבר לים, רוכשים ניסיון וחוזרים, זה דבר מבורך מעין כמוהו. למעשה בעולם האקדמי אנחנו אפילו דורשים את זה מאנשים. אם ניקח את הבוגרים הכי מצטיינים של הדוקטורט בכל מחלקה בארץ, באוניברסיטאות המובילות, בדרך כלל הם לא ייתנו להם משרת הוראה עד שהם בעצם מצפים מהם לעבור למספר שנים לאיזשהו מקום אחר, על מנת שהידע והסקילס יהיו גלובליים. אני חושב שזה דבר שהוא מבורך גם בתעשייה שלנו. וזה מוביל אותי לנקודה שלישית, שזה גלובליזציה. אנחנו בעצם נמצאים בעולם שהוא כולו גלובלי, בפרט עם הקישוריות והאינטרנט וכל הטכנולוגיות שמאפשרות את זה. אז צריך להכיר בזה. זה אומר שזה נותן לנו, חלק מהאופורטיוניטיז שיש לנו היום בארץ בנושא של הייטק, נולד מזה שאנחנו עולם גלובלי. זה גם יוצר חלק מהסיכונים שלנו, כי כל העולם הוא גלובלי. גם מקומות אחרים הם גלובליים וגם מקומות אחרים יכולים להתפתח ולתת חלופות שהן חלופות ראויות. ואולי הנקודה הרביעית היא שאנחנו נמצאים בעולם שבעיניי זה אחד הדברים הכי יפים בעולם הזה, העולם הטכנולוגי, שזה לא עולם של סכום אפס. זה עולם שבו אתה לוקח אנשים עם רעיונות ועם סקילס, ואנשים לוקחים ויוצרים ערך יש מאין. והרבה פעמים, זה גם מסביר מדוע יש את התופעה המאוד ברוכה של קהילה שמאוד מזינה אחת את עצמה, לעומת קהילה שמתחרה באופן, גם מתחרים בתעשיית ההייטק, הם עובדים הרבה מאוד במשולב, כי בסופו של דבר הערך שנוצר הוא טוב לכולם. עכשיו זה לא רק קלישאה, באופן, בפועל, כל פעם שבאים ושואלים אותי מחברות זרות על, לגבי המלצות שלי להקמה של מרכז בארץ, אני מברך ומעודד אותם לעשות את זה, ואני לא רואה בזה תחרות על טלנט, אני רואה בזה משהו שרק יתרום לכלכלה ולכולנו, ושוב, זה לא סכום אפס על הנושא של יצירת ידע. עוד יותר כך, הנושא של הסטארט-אפים. באופן אקטיבי, אחד הדברים שאנחנו עושים, משקיעים לא מעט משאבים בארץ, ואנחנו עושים את זה למעשה די מה-early days, זה לעבוד עם הקהילה של הסטארט-אפים והיזמים. הקמנו איזה hub טכנולוגיה שנקרא קמפוס תל אביב, שבשלוש ומשהו שנים עברו שם למעלה מ-100 אלף איש, יזמים, מפתחים בסטארט-אפים, כולל גם תוכנית שבאה לתת מנטורשיפ לסטארט-אפים בראשית דרכם. עכשיו, חלק מהסטארט-אפים האלה אולי עם השנים יהפכו להיות מתחרים שלנו. חלקם אולי יירכשו על ידי מתחרים קיימים. אבל כל הדברים האלה הם בעיניי משניים לעובדה שאנחנו יוצרים פה ערך שמזין את כל התעשייה ומשפר את כל התעשייה. רק את שלשום פגשתי מישהי שהיא בתחילת דרכה כיזמת, השתתפה באחד התוכניות שלנו שנקראת Launchpad, שהפכה בינתיים להיות תוכנית גלובלית, וסיפרה לי שבעצם המנטורשיפ שהיא קיבלה שם באותו שבוע היה מהותי לסטארט-אפ שלה שהיום מאוד מאוד הצליח. היא גם סיפרה לי שהרבה מהחברים שלה באמת הולכים לעבוד בכל מיני חברות גדולות בארץ ובעולם, וכשהם חוזרים הם בעצם הרבה יותר בשלים. אז יש לנו כאן איזו הזנה מצוינת שאני חושב שהתייחסו אליה בצורה יפה. אז אלה הדברים אני חושב שהם כמה אינגרידיאנס שכדאי לזכור אותם, אבל כשאני חושב על מה הדברים החשובים שצריך לתת את הדעת בנושא של ההייטק הישראלי, ומה הדברים שאולי אנחנו צריכים לדאוג מהם, כי אנחנו יכולים כמובן לשמוח ולברך על ההצלחות של ההייטק הישראלי,
אבל אני חושב שאנחנו לא צריכים להיות שאננים בכלל. אז הייתי שם את הנקודות הכי משמעותיות שלנו, זה אחד הנושא של חינוך. והרבה פעמים שואלים את השאלה איך אנחנו נדאג לזה שהחינוך לא ירד. אני חושב שזו השאלה לא נכונה. החינוך צריך להשתפר. החינוך צריך להשתפר באופן משמעותי. העולם מתקדם. תודה, אני מניח שקוראים אותי לסדר. העולם הולך, הטכנולוגיות הולכות משתפרות, וכל העולם הוא גלובלי, ואנחנו חייבים למצוא את הדרכים לשפר את החינוך באופן ניכר. הנושא השני זה הנושא של החוס של ההובלה המדעית. אנחנו התברכנו כאן באוניברסיטאות ומדענים שהם מהשורה הראשונה, ואני בעצמי, השורשים שלי שעדיין מחוברים, נמצאים בעולם האקדמי גם, ואני גם עובד הרבה מאוד עם החוקרים בתוך גוגל. אנחנו חייבים להמשיך להשקיע בזה, כי זה בעצם מזין גם את הטלנט וגם את ההובלה המחקרית המדעית שהיא קריטית. הנושא השלישי זה הרפיוטיישן שלנו, המוניטין שלנו בתור סטארט-אפ ניישן, כמובן זה מוניטין מבורך, אבל שוב, לא צריך להניח שזה חסין מפני שינויים, אנחנו חייבים להמשיך לעבוד על כך. רק שלשום ביקר אצלנו אריק שמיט, שהוא חסיד נלהב של ההייטק הישראלי, הוא התבטא בעבר שזה שני רק לסיליקון ואלי, וגם הוא הזכיר את זה שבעצם צריך לשים לב, יש לנו תחרות. הייתה כאן אחת השאלות לגבי כוח אדם זול בהודו וסין, אני חושב שוב, זו לא השאלה הנכונה. היזמות בהודו וסין ובכל השאר העולם, הם יהיו התחרות האמיתית, וביקרתי לאחרונה בבייג'ין וראיתי את הטראג'קטורי של יזמות שם, צריך לשים לב. התחרות העיקרית שלנו זה אנחנו, איך אנחנו ממשיכים לקדם את ההייטק הישראלי. ונקודה אחרונה, אבל חשובה, זה הנושא של, ואני כבר מסיים, סביבה ידידותית עם גישה גלובלית. בכלכלה גלובלית כולם רוצים לעבוד באווירה שהיא ידידותית, הן מבחינה עסקית, הן מבחינה יזמית, והמשמעות לממשלות, ישראל ואחרות, זה שאנחנו חייבים להמשיך לתמוך במה שצריך לתמוך, ומה שנקרא to stay out of the way באותם מקומות שלו. אז בנקודה הזאת אני אסיים. תודה רבה.